אני חוקרת לקויות למידה. פגשתי אישה שקוראים לה מריאן וולף, שמאוד הקסימה אותי, ורציתי לעבוד איתה. היא חקרה קריאה, אז הלכתי לחקור קריאה. במצרים, ממש אחרי שנחתם הסכם השלום, הייתי ילדה בת 10, וזאת הייתה חוויה מדהימה, להיות בין הקבוצות הראשונות של הישראלים שם. לפני כמה שנים נתתי הרצאה בארצות הברית, וניגשה אליי בחורה איראנית, מוסלמית, שברחה מאיראן והגיעה לארצות הברית, והיא אמרה לי, העבודות שלך מאוד השפיעו עליי, ובזכותך גם היום אני חוקרת קריאה. כשהייתי סטודנטית, הזמינו אותי לארוחת ערב אצל אחד מהמרצים שלי, שקוראים לו סידני שטראוס, ובסוף הערב, מרוב התרגשות, אמרתי לכולם, ערב טוב, ופתחתי דלת, ובמקום לצאת החוצה, הדלת הייתה הדלת של ארון הבגדים, ונכנסתי לארון הבגדים. שאני קצת מבולבלת, והם צודקים גם, זה בסדר. חשבתי שאני אהיה עורכת דין לזכויות אדם, ואפילו למדתי יום אחד בפקולטה למשפטים בתל אביב. ובסוף היום הזה חזרתי הביתה והחלטתי שאני לא אהיה עורכת דין. ואז עברתי פקולטה למדעי החברה. שאני מאוד אוהבת לרקוד. הייתי רוצה ממש להמשיך לעשות את מה שאני עושה, ושיהיה לי המון זמן עם הילדים שלי. הייתי מאוד רוצה להיות מנהלת של בית ספר, ויכול להיות שגם יום אחד אני אעזוב את האקדמיה ואני אהיה מנהלת של בית ספר. הרבה איזון, ולמצוא הרבה נקודות ביום שיש לך שקט בשביל עצמך. מאוד מאוד חשוב הרגע הזה של השקט עם עצמך.